אנחנו בדור שבו נטעו בארץ ישראל לא אלפי עצים, לא עשרות אלפי, מאות אלפי. מאות אלפי עצים, עצי פרי, מימינים שונים, וגם עצי סרק. מדינת ישראל היא המדינה היחידה בכל כדור הארץ שיש בה יותר נטיעות מאשר עקירות. וברוך השם, חידוש. וזה מתחבר למה שאמרו חכמנו. אם יש לך נטיעה בידך, ואומרים לך, משיח בא. מה אתה עושה? בשכל פשוט אתה אומר, אני רץ לקבל פני משיח. אמרו חכמנו זיכרונו לברכה, תנטע את הנטיעה, ואחר כך צא לקבל פני משיח. כי באמת, מה המשיח יגיד לך? תבנה את הארץ, תבנה בתים, תבנה את ירושלים, תטע את הארץ, תביא חיים, תביא צמיחה, תביא גאולה, תביא ישועה. זה. איזה זכות להיות בדור הזה. יהי רצון שהארץ לא תפרח ותיבנה ויעלו בה אנשים ויצמחו בה לא רק הפירות אלא גם האנשים יתקיים בהם והיה כעת שתול על פלגי מים אשר פריו ייתן בעיתו ועלו לא יבול וכל אשר יעשה יצליח.